מה זה, ארנן? תראה? אתה עושה סרט עכשיו? עכשיו לא, אתה לחצת. לא, זה לא אני. ארנן, תראה לי איך אתה נראה. אבל סכם. וואו, תראה! מי זה הקאמרי הזה פה לידי? יו, מה זה? זה איטליה או ישראלים? זה זוג צרפתים בעצם. סוף הפרנסס המגניפיק לליפסקה. תצלם אותי חביבי. אנחנו פה בחתונה, יש אחד שפוך גמור שלא יודע לשתות. ילד! לא כמו הדוקטור, אקסטראורדינר הדוקטור. אין מה לעשות חביבון. בן אדם מתהפך עלינו. זה מה שקורה. תראו, בן אדם מתהפך. אני מצלם אותו כי אני לא רואה. שמאלה? לא, זה בול. בול, פיקס.